אני אורי ברקוביץ', כתב טכנולוגיה. נמצאים איתנו כאן באולפן, קריאטור סטודיו של גוגל פור סטארט-אפס, יונתן גייפמן, מנכ"ל ומייסד משותף ב dcai ויונתן סלע, שותף בקרן ההון סיכון סקוורפג. אהלן. איפה אנחנו נמצאים היום עם המהפכה שקורית כרגע, לעומת כל מה שדיברנו בעבר על בינה מלאכותית, למשל עם מובילאיי, שהיא קוראת את המציאות, עושה ניתוח תמונה ו... וכולי. מי רוצה להתחיל? גייפמן? יאללה. אז אני יונתן גייפמן, מנכ״ל ומייסד שותף של דסי, פלטפורמה לפיתוח אלגוריתמים של בינה מלאכותית, עובדים עם חברות אמריקאיות גדולות וגם חברות פה בישראל, בעצם פונים לצוותי דאטה סיינס ומפתחים שמעוניינים לבנות אלגוריתמים יותר טובים, יותר מדויקים, ובעיקר הרעיון זה שהמערכת שלנו יודעת לבנות אלגוריתמים שהם יותר יעילים, מורידים את המשאבי החישוב הנדרשים בשביל להריץ אלגוריתמים של בינה מלאכותית. זהו החברה 72 עובדים גייסנו סך הכל 55 מיליון דולר קיימת עוד מעט חוגגת יום הולדת ארבע. מזל טוב. תודה. איך אתה רואה את המהפכה? אז קודם כל זאת מהפכה שיהיה ברור שיש פה מהפכה שקורית כרגע וזו תקופה מאוד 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 מעניינת להיות חלק ממנה אני חושב שיש כמה דברים שמאפיינים את המהפכה הזאת אחד זה יכולות אלגוריתמיות. פעם היכולות היו די קונסטריינד לטאסק מוד מאוד ספציפי לסביבה מאוד מאוד ספציפית ופתאום אנחנו רואים את הדבר הזה ואני חושב שהרגע שהפיל לכולנו את הסימון היה הרגע שניסינו לראשונה את chat gpt שפתאום זה יודע הכל או לפחות למראית עין יודע הכל אז, אז דבר אחד זה התרחבות לג'נרל פרפס AI שיודע קצת יותר מלהגיד אוקיי זה תמרור של מהירות 70 וזה מציג לך 70 במובילאיי אלא יודע להגיד דברים על העולם יש לו איזושהי הבנה Eh, כזאת או, או אחרת על העולם, ואנחנו רואים פה יכולות שהן באמת הרבה יותר משמעותיות, שאפשר לעשות איתן גם הרבה יותר דברים, אם זה לסכם טקסטים, טרנסקריפשן, טרנסליישן והמון המון דברים אחרים. אני חושב שהשלב השני שהוא הולך בד בבד עם המהפכה הזאת, זה כניסה לדומיינס ואפליקציות שאנחנו לא צריכים שה-AI יעבוד מה שנקרא על האפס, שאנחנו יכולים לקבל טעויות של AI, זאת אומרת, היום צ'אט-GPT מדבר הרבה שטויות, אבל... למדנו, או באפליקציה הזאת, בשונה מרכב אוטונומי, שאם הוא עושה טעות זה קטסטרופה, למדנו איך להתמודד עם AI שעושה טעויות, ואיך לה, להתמודד עם AI שהוא לא ב-100% דיוק. באפליקציות שהן טיפה, השימוש ב-AI הוא יותר קולברטיבי, מה שנקרא גישת ה-co-pilot, ולמדנו איך לחיות ולעבוד עם, עם AI שהוא לא 100% מדויק. אולי כדאי שהבינה לא מלאכותית, תלמד מהבינה המלאכותית, קצת לסלוח לטעויות גם בחיים, לא? אולי, כן, תשמע, זה, זה צריך ללמוד איך לעבוד עם זה, זה איזשהו שינוי גישה, שאתה אומר, אוקיי, לא כל דבר ש-Chat כותב לי פה הוא מוכח אה, מדעית ב-100%, אלא אני צריך להטיל בזה ספק, אני צריך אולי לבדוק את זה, אבל זה נותן לי איזשהו כיוון ליצירתיות. אני מייצר תמונה ב-Stable Diffusion, שזה אלגוריתם לייצור תמונות, אולי יש שש אצבעות, אבל לפחות הרעיון של איך הדבר הזה נראה, או איך הקונספט הזה שכתבתי יכול להיראות, שממנו אני אתחיל איזשהו תהליך יצירה. הוא, הוא מעניין, אז, mm -hmm. אז זה עוד לא מושלם, אבל יש משהו לעבוד איתו, וזה שונה מדומיינים אחרים בעולם, שחיפשנו את ה-AI מושלם, ועד שהוא לא היה מושלם, לא הצלחנו להכניס אותו ולהביא אותו בעצם אל ההמונים, נקרא לזה. זה, זה, זה גם, גם לקח לחיים, לא, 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 לא לחכות למושלם. כן, באזורים שאפשר, כן? אני חושב שזה גם קשור לאחד הדברים המהפכניים במה שקורה עכשיו, זה היכולת לייצר uh, something out of nothing. כשאתה מגיע ממצב, בעבר השתמשת יותר, לצורך העניין ביכולות back-endיות של AI לעשות איזשהו ניתוח, והיום אתה פתאום מקבל אינטרפייס עם היוצרים שישירות נוגעים ב-AI, וזה גם מאפשר לייצר משהו מכלום. ולמשל תמונות, למשל טקסטים, למשל באמת ניתוחים שאתה ממציא אותם בזה הרגע, וזה מתקשר גם לעוד יכולת שהיכולת האיטרטיבית מונגשת היום לכמעט כל משתמש. דרך שפה טבעית, ו... וזה מייצר פתאום איזושהי שיחה. אז בעבר נתת איזשהו task מאוד ספציפי לאלגוריתם, ואם עכשיו היה צריך לתקן, אז היית לוקח את האלגוריתמאי, הגאון או הגאונה, שילכו ויעבדו מאוד קשה כדי לסדר את זה. והיום אתה יכול, תוך כדי שיחה חופשית עם, ה... עם הצ'אט או... או בכלים אחרים, לעשות תהליך איטרטיבי שהוא הרבה יותר המשכי. וזה פותח עולם חדש של אפשרויות, ובגלל זה אנחנו רואים... כזה פרץ של uh, יצירתיות, גם מבחינה של יזמים וגם מבחינה של יוצרים, mm -hmm. שהם משתמשים בכלים האלה, אז אני חושב שזה הבדל uh, מהותי. Uh, בטח, uh, כמו, כמו כולם, אתם ראיתם uh, מה קורה עם NVIDIA. Uh, אני אישית uh, מכה את עצמי כמעט uh, כל כמה ימים על uh, איך, לא, איך, איך לא חזיתי את הקפיצה הנוספת הזאת, כי מי היה מתאר לעצמו שהקפיצה המטורפת ש NVIDIA חוותה בעבר, בערך מניה, בשווי השוק, במכירות יחזור על עצמו, וממש לא מזמן פורסמו הדוחות, הייתה קפיצה במכירות של השרתים, המניה לא קפצה כמו שצפו בגלל ענייני הכרזות של ריבית של, של הפד, אבל השטח, העובדות בשטח הראו קפיצה מטורפת במכירות של שרתים, שזה בעצם התשתית שמשמשת חברות בשביל להריץ את כל ה... את, את כל האלגוריתמים, מה שאומר שכבר בשטח יש שינוי. זאת אומרת, אם אנשים מדברים עם הכסף ומוציאים את, את הדולרים ורוכשים את הציוד הזה, שהוא ציוד מאוד מאוד יקר, שעולה עשרות ומאות אלפי דולרים, ובעבר דיברתי עם NVIDIA והם אמרו לי שהרבה חברות לא מרשות לעצמם את, ה, את הסיפור הזה, ובגלל זה בין היתר עברו לענן. עכשיו אנחנו רואים שהשטח מצביע בדולרים. שמה? מה אתם אומרים על זה? איך אתם רואים את זה? מה הביטוי שאתם רואים מבחינת החברות, ומה הן רוצות לעשות, ועל מה הן מוציאות, ולמה הן קונות, שהתבטא עכשיו בסיפור הזה? מה אתם רואים? אני חושב שהבהלה שבא... לזהב שהייתה באמריקה, מי שהכי הרוויח זה החבר'ה שייצרו פיקס uh, and שוולס, וייצרו ג'ינסים, uh, ובין אם הלכת ובסוף מצאת זהב או לא מצאת זהב, מי שמכר לך את הג'ינס או את המהדר, Uh, הרוויח והצליח. Mm -hmm. זה נכון גם פה, זה היה נכון גם בחברות, uh, במהפכה של ה... Uh, במהפכות קודמות. מה הם עושים עם זה? אני חושב שכמו שהרגע תיארנו פה איזה קנבאס רחב של דברים שאפשר לעשות, היום כל חברה כמעט uh, חושבת מה אני, מה אני אמורה לעשות בתחום הזה, ומנסה למצוא את השימוש שהכי יתאים לה. יש אין ספור דוגמאות, אפשר להתחיל להיכנס לדוגמאות, אבל... אני חושב שזה באמת משתנה מחברה לחברה, מה שחברה כמו NVIDIA נהנית ממנו זה שהיא כזו רוחבית. אתה כן יכול להיכנס לדוגמאות. דוגמאות, אז תראה, מה ששונה במהפכה הזו ממהפכות קודמות זה שהיא מאוד מאוד מיטיבה עם ה-Incumbents, כי בעצם במהותו, למרות מה שאמרנו קודם, יש פה כוח מחשוב חדש, יכולת אוטומציה חדשה ויכולת יצירה חדשה שמושתתת על איזשהו מסד נתונים. שאפשר להכניס אותו בתוך אינטרפייסים קיימים בצורה מאוד טבעית ונוחה, ובתוך שירותים קיימים בצורה מאוד טבעית ונוחה, ולכן גם חברות שהן כבר חברות גדולות ומבוססות שמובילות שוק, עם מוצרים שהן בשימוש נרחב, יכולות להוסיף את זה בקלות. אז אתה רואה חברות כמו, כמה דוגמאות. אתה לוקח את אה, קנווה, חברה שבתחום העיצוב, שאנחנו השקענו בה, היא אה, אומרת, את אוקיי. את החברות ואף... הבולטות והמוכרות אה, שמעצבים, אוהבים אותן, וגם האמת אני השתמשתי בה, כי... כן, פוטושופ כן. זה לא לכל אחד. נכון, ותחשוב ש-AI הופך את זה, את אותה מהפכה שקנווה ניסו לייצר, שאני אגיד, כל בן אדם רגיל צריך להיות מסוגל לייצר אה, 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 עיצובים לכל מיני צרכים, אז עכשיו אתה מכניס לתוך זה, דיברנו קודם על uh, mid journey, stable diffusion, דלי, היכולות כאלה של יצירה של תמונות, פתאום אתה יכול להכניס את זה לתוך קנווה. לתת קצת יכולות עריכה שכבר היו קיימות בקנבה, קצת להתאים אותם לדבר החדש הזה, ויש לך חברה עם היכולות הפצה והמוצר עשיר בהמון המון פיצ'רים וברנד חזק, וכבר לקוחות משלמים, ואת הדבר הזה בעצם להכניס פנימה. אותו דבר רואים בשופיפיי, אותו דבר רואים באלף ואחת דוגמאות אחרות. אז... מה למשל רואים בשופיפיי? Uh, בוא תספר קצת יונתן, אני יודע שאתה אוהב את הדוגמה הזאת. הם השיקו איזה <coughs> מין כזה מנוע שעוזר לבעלי החנויות לבנות איזשהו מרכיב צ'אט שעוזר גם לחפש בחנות וגם uh, לקבל איזושהי תמיכה מה מהחנות, זאת אומרת איזשהו אינטרפייס צ'אטי כזה שמאפשר uh, להשתמש בחנויות או ל ל ל לצרכנים לשאול שאלות, להוסיף דברים מהסל, להוריד דברים מהסל ו וכל מיני פעולות שאפשר לעשות בחנות, פשוט אפשר לעשות עכשיו ב אותם באינטרפייס. של צ'אט. יש המון המון דוגמאות לאיפה הדבר הזה נכנס לידי ביטוי, הטכנולוגיה הזאת, אבל אם הולכים רגע קודם, צריך להבין שמה שקרה זה שהעלויות, או העלויות החישוביות של להשתמש בטכנולוגיה הזאת, גם בצד הבנייה של האלגוריתמים וגם בצד האינפרנס, בצד הפרודקשן של המודלים, עלו בצורה בערך סדר גודל של בין 10 ל-100x. פה, אם אפשר לעצור, לטובת הצופים ומאזינים שקצת פחות עם המושגים? כן. אז... כשמפתחים כזה אלגוריתמים יש לו שני שלבים, שלב אחד זה שלב הבנייה של האלגוריתם, הטריינינג שלו, בעצם אתה לוקח דאטה מהעולם, דאטה מתויג, ואתה מזין אותו לאלגוריתם באיזשהו תהליך למידה, וככה האלגוריתם בונה את היכולות שלו בשלב הזה, בודקים שהאלגוריתם הזה מוכן ללכת לפרודקשן, והם מטמיעים אותו בסביבת פרודקשן באיזשהו מוצר. אפשר לקחת כל מיני דוגמאות לשימוש באלגוריתמים האלה, אבל בואו ניקח את ChatGPT כדוגמה שכולם מכירים. יצא... ChatGPT או GPT-4 כאלגוריתם, עשו לו שלב האימון, עלה הרבה כסף, בדקו אותו שהוא בסדר, שהוא בטוח, שאין לו ביאס וכל מיני דברים כאלה, ואז שמו אותו בפרודקשן. מרגע ששמו אותו בפרודקשן, כל היוזרים של ChatGPT בעצם מבצעים קריאות לאותו אלגוריתם, ואז העלות היא בעצם עלות האינפרנס, זה נקרא, עלות הפרודקשן של להריץ את כל בקשות המשתמשים על פני המודל הזה. Mm -hmm. אז יש פה שני צדדים של העלויות, שלב האימון, בניית המודלים, ושלב האינפרנס. היום, רוב, אבל לא רוב מוחץ של השימוש הוא בשלב בניית המודלים כי יש פשוט המון חברות שמאמנות ובונות כאלה מודלים ולאט לאט כל מודל שהבנייה שלו מסתיימת מגיע לשלב הפרודקשן. שלב האימון הוא שלב מאוד מאוד יקר כי הוא רואה המון המון דאטה, טריליונים של מילים בשלב של אימון של מודל שפה ואז שהוא מגיע לשלב הפרודקשן כמה דאטה או כמה דוגמאות הוא רואה זה כתלות כמות היוזרים של המוצר אז ש-ChatGPT מגיעים ל-100 מיליון uh, יוזרים אז זה רואה 100 שהם פעילים כל יום, אז הוא רואה את כמות הבקשות של אותם 100 מיליון יוזרים, אם איזה סטארט-אפ קטן, יצחיק מוצר שהוא רואה מאות משתמשים, אז אותו אלגוריתם יראה מאות משתמשים, הוא עדיין צריך את אותם GPUs, פשוט לא באותה כמות שאופן AI יצטרכו בשביל אה, להריץ אותה, את המוצר שלהם. עכשיו יש פה את שני הדברים האלה, את שלב הטריינינג ואת שלב האינפרנס, לבנות מודלים של ג'נרטיב AI, מודלי שפה גדולים, מודל כמו סטייבל Diffusion, בשני השלבים האלה, בגלל הגדלים של המודלים ובגלל המ יש עלייה בערך של 10x במה עולה היחידה הבסיסית של לבנות מודל או להריץ מודל על פני בקשה של משתמש או, או כל דבר כזה. ולכן בא הביקוש, יש פה בעצם קפיצה אקספוננציאלית בב, בביקוש למוצרים של NVIDIA. <אח> אם הולכים אחורה בערך ב-2015-2016 הייתי סטודנט בטכניון והיינו צריכים לקנות ציוד להתחיל uh, לחקור. Uh, והאופציה היחידה שהייתה זה היה לקנות Nvidia. Mm -hmm. כבר בזמן הזה היה ברור שיש שחקן אחד ששולט בשוק וזה לקנות GPU של Nvidia, אז היה פסקל, קראו לאותו דגם, מאז כבר יצאו ארבע דורות קדימה, mm -hmm. ומה שמדהים זה שבכל השנים האלה מתחרות כמו אינטל, AMD וכו' וכו' וכו', לא הצליחו לסגור את הפער הזה שהדיפולט שלך, אז היה, מתחרה, אז היה האופציה היחידה, היום יש עוד כמה אופציות, אבל... עובדה שאנחנו מסתכלים על דוחות של NVIDIA ומנסים להעריך את המרקצ'ר, אנחנו רואים ש-NVIDIA שולטת בחלק משמעותי מהשוק, מתחילים לראות תחרות, מתחילים לראות את AMD את שיקה, מאבדים GPU שהם עד כדי דומים, שווי ביצועים ל-NVIDIA, <אף> אפילו <אף> שמשקללים את זה בעלויות שלהם, שהם יותר זולים, זה כבר אולי מנצח בפרמטרים מסוימים. יש את הרכישה של אינטל של הבנה, שיש לה צ'יפ מצוין, שגם היעילות החישובית שלו מבחינת עלויות יותר טובה משל NVIDIA בענן, בהשוואות מסוימות שבוצעו, ולכן מתחילים לראות פה תחרות, עדיין המוצר של NVIDIA היום שולט בשוק גם בשלב האימון וגם בשלב ההעסקה. יש עוד כמה דברים שאתה יכול להגיד על המתחרים הישראלים, הבנה של אינטל, הסיכויים שאתה מעריך שיהיו של NVIDIA, כי AMD לקח לה המון שנים להיות, להשתוות לאינטל, זה קרה בסוף, איך אתה מעריך את השוק? תראה, זה קשה אה, ליצור הערכה מאוד מלומנת, קודם כל, אנחנו בארץ וזה כיף לראות ששני המתחרים אולי הכי גדולים של NVIDIA יצאו בארץ, אחד זה הבאנה והשני זה הנפורנה שנקנתה על ידי AWS והיום מספקת גם צ'יפ שנקרא טרניום בתשתית של AWS וגם צ'יפ שנקרא אינפרנצ'יה שהוא בעצם לשלב האינפרנס אז נחמד שיש שני מתחרים משמעותיים ל NVIDIA שיצאו פה מהארץ היום ההבדל הכי גדול, או היתרון הכי גדול של NVIDIA, זה האינטגרציה עם, עם התוכנה בעצם, שמפתח AI בא לבנות אלגוריתם. NVIDIA זה היום ה-go-to מבחינת האינטגרציה של הכלים עם החומרה. הממשק בין תוכנה לחומרה היום הוא הכי טוב, הוא לא מושלם, אבל הוא הכי טוב ב-NVIDIA. Mm -hmm. למה NVIDIA הבינה את זה יחסית מוקדם? היא יושבת על פאונדיישנס של מוצרי תוכנה שקיימים כבר 20 שנה, עוד מימים ש-NVIDIA הייתה חברת גרפיקה בכלל. ואז כשאתה בא לבנות, אז אתה אומר, אוקיי, הכי הגיוני לבנות נווידיה, כי זה שורת קוד אחת בשביל להריץ את הדבר הזה על נווידיה. החברות שמצליחות להשת... להתקדם ולהגיע לפשטות שימוש בחומרה שלהם על ידי הטולס, שרובם הopen source, שכולם היו משתמשים ברמה של נווידיה, מצליחות לצבור נתח שוק. <מח> ורואים איך בשנה, שנתיים האחרונות, גם הבנה הצליחו לעשות את זה בצורה יפה, אה, וגם AMD בחודשים, ממש בחודשים האחרונים הצליחו לפרוץ שם דרך בצורה יפה. אז, אז אני חושב שהתחרות נבנית, אבל ייקח לה לא עוד טיפה זמן עד שהיא, עד שהיא ממש נראית תחרות אמיתית ל מתחת לפני השטח, אתם רואים דברים שכאילו אין כמעט סיכוי, גם לא, גם לא לעיתונאים. אנחנו רואים את הדברים שהם, שהם כבר אפויים, שיש לחברות יחסי ציבור. אתם רואים, בפגישות שלכם עם האנשים שהם מציגים לכם את הרעיונות שלהם וההשקעות שאתם עושים בקרן או הלקוחות שאתה פוגש, איזה אנשים שעושים דברים שעוד לא ראינו, מה אתם יכולים לספר על מתחת פני השטח העסקיים שמתחולל היום בכלל בעולם, אבל כמובן בפרט בישראל? בלאגן. <laughs> <laughs> באמת הייתי אומר בלאגן, <laughs> כי יש, uh, יש, כולם מבינים שמשהו קורה, זז הפלטפורמה, משהו השתנה. ואז אתה יודע, אם uh, זה כאילו מישהו uh, לקח את uh, כל החול בארגז חול, זרק אותו באוויר, אמר אוקיי. בוא נראה, כן, בוא נראה <laughs> איפה הדברים נופלים. ויש כמה מקומות שזה obvious, זאת אומרת, אה, אוקיי, קונטנט uh, למרקטינג. חייב עכשיו להשתנות, אני יכול לייצר גם תוכן ויזואלי וגם תוכן אה, טקסטואלי, ככה, אפילו וידאו, אה, ופתאום יהיה לי הרבה יותר אה, איתרציות לזה. ולכן כל מיני אנשים בונים, אה, המון יזמים מתחילים לבנות בכיוון הזה. אה, אז זו דוגמה אחת למקום שבו יש אה, התנפלות לאיזשהו כיוון, אבל עוד לא אני ברור. אני אקטע אותך פה רק עם דוגמה שאני ראיתי, הייתי בכנס של מטא, ויסלחו לי שאני לא זוכר מי המציג, אבל ניסו שם, אה, הכנס פנה לאנשי שיווק בעיקר. כדי להראות להם איזה כלים מודרניים יש היום בזכות ה-AI שמאפשרים ליצור תוכן ולשווק בצורה אפקטיבית יותר. ואחד הדברים שתפסו לי ממש את תשומת הלב היה שהיום צריך להיות הרבה פחות חכם ולבוא עם כל מיני תיאוריות מראש של מה הולך לעבוד ומה לא. כי בזכות AI אתה יכול ליצור פי 50 יותר תוכן ממה שעשית ופשוט לראות ב-AB טייסטינג מה עובד ומה לא. נכון, ויש גם חברות ש... משתמשות ב-AI בשביל להבין הרבה יותר מהר מה עובד ומה לא, ולחסוך עלויות ככה. אז זה למשל Second Order Effect שאתה לא בהכרח במיידי חושב עליו כשאתה מסתכל על הכלים הפופולריים <אז> של AI, ודווקא <אז> שם יש המון המון כסף, כי זה במיידי הולך לבטם ליין של חברה, יש לנו חברה בפורטפוליו בשם וויאנטיס שמתמחה גם באזורים האלה. אבל... <אז> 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 מאוד כל מעניין. יכול להרחיב טיפה על החברה הזאת, זה מעניינות הדוגמאות הספציפיות. לא, אני חושב שמאוד מעניין מי שנמצא בשוחות ומדבר עם לקוחות הרבה, מבין שאוקיי, עלות ייצור תוכן ירדה באחוזים מטורפים, אז אנשים יתחילו לייצר הרבה יותר תוכן, אז רגע בוא נחשוב מה זה אומר, וזה דוגמה אחת למה אתה יכול לעשות, יש שם גם שימוש ב-AI שהוא לא ג'נרטיב, בשביל לעשות פרדיקציה ל... לערך של כל יוזר, ואז להחליט לפי זה כמה... כסף להוציא לא עליו בקמפיין שיווק, או כמה לתעדף אותו בשירות לקוחות. ויש שם מגוון של כלים מבוססי AI שנועדו לקחת את כל הדאטה של חברה, להכניס אותו לתוך מכונה מאוד חכמה, ולייצר החלטות אופרטיביות עבור כל קבוצת השיווק, קבוצת ה-Customer Success וקבוצות אחרות בתוך חברה, לעזור להם להבין מה הם צריכות לעשות. דוגמה זה... פה, אגב, סליחה כן. על, על הקטיעה, אני ראיתי, על... על... הייתי באירוע של Salesforce, שבו הם עשו פרזנטציה של איך הם מכניסים ג'ן AI. לכלים שלהם, וחוץ מזה, ש... הם עשו בהדגמה ראו ממש מול העיניים איך נציג יכול היום לטפל בפי עשר יותר אה, אה, לקוחות, כי ה-AI חוסך לו את רוב העבודה ורק הוא צריך אה, לפקח עליה. כן. זה לא טוב לעובדים, ו... מה שאמרנו, האם הרובוטים יחליפו אותנו, כי עכשיו עם, עם, עם כן. כל איש שירות לקוחות יכול לטפל פי, בפי עשר אנשים. אבל זה בדיוק הנקודה, אתה יודע, החברות גם יכולות לעשות סקיילינג uh, הרבה יותר מהיר, אתה רואה כל התחומים האלה של סרוויסס שהם יותר מוגדרים. חברות, דיברנו על תחום אחד שעובדות בכיוון הזה הרבה חברות, תחום נוסף שעובדות בכיוון שלו הרבה חברות זה עולם של סרוויס וקסטומר סופורט, כי זה דברים שהם סרוויסיים באופי שלהם, ו... פה AI מייצר סקייל מאוד מאוד גבוה, אז זה יכול לבוא פעם אחת ב-AI שמחליף אנשים, בדרך כלל זה מגיע קודם כל ב-AI שהוא נתמך על ידי אותם אנשים שקודם עשו את הסרוויס. גייפמן קודם קודם הזכיר את הנושא של קו-פיילוט, שזה קונספט של בעצם טייס משנה. קו-פיילוט של מייקרוסופט או קונספט באופן כללי? אז אני משתמש בזה בקו-פיילוט של מייקרוסופט, שהשם שלו מגיע מקו-פיילוט במטוס אמיתי, וקו-פיילוט של מייקרוסופט עוזר לך לכתוב קוד, אבל הוא לא פועל בנפרד ממתכנת, עדיין יושב איזשהו מתכנת שעובד ביחד איתו, והקו-פיילוט הופך אותו להרבה הרבה יותר אפישנט, ועוזר לחברה לעשות סקיילינג ל-R&D שלה בצורה שקודם לא הייתה אפשרית. אותו דבר בקסטומר סקסס, זה בדרך כלל לא ביום אחד מחליף את הכל 0 uh, uh, to 1. זה בדרך כלל מגיע בתצורה של פתאום, חברה אולי יכולה לשמור על צוות ה-Customer Success שלה, אבל פתאום לעשות סקיילינג הרבה יותר מהיר, ולא לזכור את 100 האנשים הבאים. Mm -hmm. אז זה, כי בסוף העלות של יצירת אימייל תשובה בסופורט, היא יותר זולה כשה-AI עושה את זה, למרות שה-Inference עולה הרבה כסף שהולך לכל מיני ספקים. אבל, אז זה דוגמה לשני אזורים מעניינים, שהרבה אנשים יודעים, שאלת מה קורה, אז קורה הרבה עבודה באזורים שהם יותר אובייס. קורים עוד, ש... קור... עוד שני דברים שאותי כמשקיע מאוד מעניינים. אחד, זה חברות שמנסות לייצר משהו מאוד מאוד רוחבי. דיברנו על Pics and Shulls, זה לא ברור עדיין בדיוק איך ה-Pics and Shulls האלה צריכים לעבוד, כי עוד... כרגע יש תזוזה טקטונית. זה כמו שיש רעידת אדמה, שייצוג הכי בולט שלה זה השקה של צ'אט ג'י פי טי, אבל זה כמה אירועים שקרו במהלך השנה האחרונה, ו... אחרי הרעידת אדמה עוד לא ברור איפה עובר המצב אפס החדש. Mm. אז המצב אפס החדש הזה, למשל, אנשים מנסים להבין האם מודל יכול לתת תשובות שהן ודאיות. ועוד לא ברור האם uh, אתה יכול לסמוך, ברור שה-AI במצב הנוכחי שלו כבר מביא אותך 80-90% מהדרך בצורה מדהימה, אבל עדיין יש אם אתה עובד עם ChatGPT או עם Me journey, עם כל הכלים אתה רואה פתאום שש אצבעות, אתה רואה פתאום תשובה בתחום שאתה באמת מבין בו שהיא לא קשורה למציאות, ואת הטעויות האלה, אם נתחיל להסתמך על הדברים האלה ב-100%, אנחנו לא נדע uh, מהו טעות ומהו לא טעות. ויש חברות למשל שמנסות לפתור את הבעיה הזו, או יש חברות שמנסות לפתור בעיות אחרות שקשורות להטמעה של מודלים על ידי חברות אחרות. הבעיה היא שבנקודות האלה לא ברור איפה עובר הקו של מה שהפלטפורמות הגדולות כמו OpenAI או גוגל יספקו, ואיפה החברות עצמן יצטרכו למצוא פתרונות באמצעות ונדורים, שזה הסטארט-אפים שאנחנו משקיעים בהם, ולכן מכיוון שלא ברור איפה הקו הזה עובר, זה מצב, זה הבלגן שאני מדבר עליו. זה לא, יש דברים שנראו לנו רק לפני חודשיים. י, יצא עכשיו uh, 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 Meta GPT ויצא, יצאו יצא כלים שרק, היו חברות שלמות שנבנו כדי לעשות דברים כאלה, ופתאום בהכרזה אחת של Meta או של Open AI, או של גוגל, uh, כל התחום פתאום אופסוליט, כי זה הפך, הפך להיות חלק מהפלטפורמה, מודל, זה חלק ממה שהחברות הגדולות uh, מספקות אותו. אז זה עד עוד... עד שלמדתם באו עם סיכון להוריד את הסיכון, הסיכון גדל שוב. כן, אני חושב שכמשקיע זה זמן מאתגר, כי זה לא ברור איפה הקו הזה עובר. ולכן אני, זה מביא אותי לדבר האחרון שרציתי לדבר עליו בהקשר הזה של, של הבלגן זה מאותנו מאוד מאוד מעניין, האזורים שבהם, שאתה לא נמצא בתוך ה-Kill Zone של חברה כמו קנווה או חברה כמו Meta, אלא אתה נמצא באזור אחר לחלוטין, של אנשים ש... ה-AI מהם והלאה, יכול להיות שהם אנשים מבריקים, בתעשיות ענקיות ששוות המון כסף, אבל לא, זה לא טבעי להם לבוא ולהטמיע AI. אז יכול להיות לך הרופאי, המנתחי מוח הכי טובים בעולם, ובתי חולים הכי מתקדמים בעולם, הם לא יודעים איך להטמיע AI. אבל אז מגיעה חברה כמו אה, AI-Doc, ועוזרת לרדיולוגים רד, לנתח תמונות באמצעות AI, ואז מתחילה להכניס את AI לעוד ועוד מחלקות בתוך החברה. וזה אזור שהוא מאוד מעניין, כי יש פה פחות, אה, יזמ, הוא, הוא לא נמצא ב... ב, ב, גם לא באזורים המיידיים, שהמון יזמים רצים אליהם, וגם הוא לא נמצא בתוך ה-Kill Zone של הפלטפורמות הגדולות, כי הוא נורא נורא ספציפי לעולם תוכן נורא מסוים, עם המון מגבלות והתאמות שצריך לעשות. יש, יש עוד דוגמאות חוץ מ ai דוק, שזו חברה שאנחנו מכירים אותה כבר כמה שנים? בטח, יש, אתה מסתכל על תחום של העולם התת-קרקעי, מה נמצא מתחת לפני השטח, יש לנו חברה שהשקענו בה בשם אקסודיגו. שבעצם לוקחת אינפוט משבעה סנסורים שונים, ובאמצעותה מייצרת תמונה, הדמיה של מה קורה מתחת לפני הקרקע, איפה עוברים צינורות גז, ואיפה יש מערה, ואיפה יש צינור, תשתית של חשמל, או כל תשתית אחרת, איזה סוגי קרקע יש שם, ובאמצעות הדבר הזה מצליחים לבוא גם ו... כמה מצבים? גם מחצבים, כל, הם בעצם מייצרים מצב, תחשוב כמו גוגל מאפס של מה שנמצא מתחת לפני השטח, וזה נורא ספציפי וזה הולך לתעשיות של בנייה ותשתיות והרכבת הקלה והרכבת התחתית והצבא, ובכל העולם. משתמשים בטכנולוגיה ייחודית כזאת כדי לחסוך גם מיליונים בהוצאות על... חקירת קרקע באמצעות קידוח, וגם מבחינה סביבתית לייצר value אדיר, כי אתה מונע המון קידוחי סתם, וחס וחלילה מצב שבו אה, היה פספוס של איזושהי תשתית שנמצאת מתחת לפני הקרקע, כי לא הגיעו לרמות דיוק האלה לפני כן, mm -hmm. ועכשיו חפרו סתם ובזבזו המון כספים ופגעו ב, mm -hmm. בקרקע בשביל הדבר הזה. אז זה דוגמה למשהו נורא ספציפי, הרעיון הזה של ללכת ל... נישה שעובדים בה פחות אנשים, אה, ושהיא אה, כביכול אה, נורא נישתית, אה, mm -hmm. אבל שם בעיניי נמצאים איך, כמה הדברים הכי מעניינים. גייפמן, מה אתה רואה מתחת לפני השטח? ככה, בדומה לדברים ש, שסלע דיבר עליהם, אה, על מה... מה מת... איזה שאלות, איזה מוצרים חדשים אתה יכול להסגיר שאתה רואה שמפתחים חברות חדשות שהוקמו ואתה, ואתה מכיר אותם דרך המפגשים עם, ה, עם היזמים? אז קודם כל, צריך להבין מה זה אומר היום לשלב uh, Generative AI במוצר. יש היום שתי גישות מרכזיות. גישה אחת, אנחנו נשתמש ב AI, כמו שאנחנו משתמשים ב... Uh, ChatGPT, דרך הממשק משתמש, אפשר לקרוא לזה דרך ה-API, בעצם לחבר תוכנה שתדבר עם המנוע של uh, ChatGPT, או מנוע שהוא מאוד מאוד דומה לזה של OpenAI, ויש אפשרות לבנות מודלים uh, From Scratch, או ממודלים שהם ב-Open Source ודברים בסגנון הזה, וזה בעצם איזושהי חלוקה שאנחנו רואים שהולכת וקורית, ש... בעולמות של ויז'ואל, האופן סורס טיפה יותר חזק, בעולמות של טקסט, open איי הולכים טיפה יותר חזק, אז קודם כל, זה, זה מה אנשים עושים, או מה בעצם הכלים, או מה בעצם המהפכה הזאת אומרת, למפתחים שצריכים עכשיו ללכת ו ולהטמיע את הפתרונות האלה בתוך המוצרים, ויש pros and cons, ולמה ללכת עם כל פתרון, אחד יותר יקר, אחד יותר זול, אחד יותר זמן, אחד פחות, ואחד זורך יותר. לדוגמה, open חלק. AI, אתה יכול להגיע מאוד מאוד מהר לדמו. Uh, אתה מחבר את ה-API כל מפתח, יכול, אתה לא צריך איזה מפתחי AI בשביל לדעת לייצר איזשהו פרומפט, תסכם לי את השיחה הזאת, uh, למשל, ולקרוא עם ה... עם ה... זה, ואוסף את הפיצ'ר של סיכום שיחות לאפליקציית SAS שלך, או סיכום... Uh, uh, שיחות, או תמציא לי תשובה למשתמש הזה והזה, ואתה uh, מקבל תשובה ואתה יכול לשלב איזשהו פיצ'ר מאוד מאוד בסיסי ברמת הדמו, ברמת ה-MVP, uh, במוצר שלך, בעזרת זה שתעשה פרומפטינג ל-OpenAI דרך ה-API, אבל... שיהיו לך הרבה לקוחות זה יהיה יקר, כי הם יחייבו אותך על כל קריאה וקריאה. והיכולת שלך לעשות לזה קסטומיזציה היא מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת, להתאים את זה לדאטה שלך, לדומיין שאתה עושה, היא יחסית נמוכה. הדאטה שלך צריך לעזוב את הארגון שלך ולצאת אל AI. ואם דיברנו מקודם על AI דוק כדוגמה, יש חברות שעובדות עם דאטה רפואי, או דאטה שהפרטיות, מה שנקרא Highly regulated industries, שהדאטה שם הוא מאוד מאוד רגיש, וזה מטה אותם לכיוונים. של לבנות מודלים על בסיס אופן סורס שרצים אצלהם בפרמיס שלהם עברו קסטומיזציה מה שנקרא פיינטיונינג התאמה לדומיינים מאוד מאוד ספציפיים אם זה דומיינים של מכירות, למשל יש היום חברות כמו גונג שמקליטות שיחות מכירה ואז מנתחות שיחות מכירה. אז אתה יכול ממש להתאים את המודלים למושגים טכניים שיש בארגון מסוים ודברים כאלה ולהתאים מודלים לדומיין ספציפי או למוצר ספציפי וככה לשפר את יכולות ה-AI וכמובן ברגע שתיקח את זה שתוריד את OpenAI מה... מה מה, מי שגוזר קופון בעצם על השירותים שהם נותנים, אתה תצליח להוציא את זה לפרודקשן ביעילות הרבה יותר גדולה ולשלם על זה הרבה פחות פר קריאה אה, לאותם מודלים. אז אלה פחות או יותר השיקולים בין OpenAI אה, לבין ללכת ולבנות את ה, על בסיס מודלים אופן סורס, וקהילת האופן סורס היא מאוד מאוד פורחת בקצב מאוד מאוד גדול עם מודלים חדשים שמשפרים שיוצאים כל יומיים. אה, סתם אני אתן דוגמה, אנחנו הוצאנו מודל אופן סורס שהוא מודל קוד, מודל שעושה כמו GitHub קו פיילוט, עוזר למפתחים. להשלים שורות קוד בעצם בקוד שהם כותבים. אז השקנו את זה לפני בערך עשרה ימים. תוך איזה יומיים הגענו למקום רביעי באיזה לידרבורד של הגינג פייס, שזה כאילו איפה שיש טרנדים וכולי. ושבוע אחרינו יצא למה 2 קוד, שזה מודל של פייסבוק, שהוא אומן על הרבה יותר דאטה, הרבה יותר זה, ובעצם הוא ניצח אותנו, ועכשיו אנחנו חוזרים לשולחן השרטוטים ומשפרים את המודל שלנו ובונים ומתחרים חזרה במטה בלמה 2 קוד שהם הוציאו, וככה הדברים האלה כל הזמן יוצאים דברים חדשים, כל הזמן טרנדים חדשים, יכולות חדשות, מודלים חדשים, העולם הזה מאוד מאוד דינמי, מאוד מעניין, מאוד כיף לבנות. אה... Uh, for pub, לאופן סורס, לבנות אה... Uh, פתוח וכולי, וזה, וזה מעניין מאוד מה שקורה שם. זאת אומרת, ש... אני מסיק ממה שאתה אומר, שלא צריך להיות כל כך מודאגים, מכך שפתאום אה, דאטה עולה יותר. זאת אומרת, אם אה, אה, האינטרנט פיתה אותנו אה, אה, עם, עם הרבה שירותים בחינם, אה, מי שזוכר לפני אה... 20-25 שנה, אז אה... לשלם באינטרנט הייתה מילה גסה. פעם אמרו, מי יפרסם באינטרנט, מי יקנה באינטרנט, הכל היה בחינם, מה שעולה כסף היה, היה בזוי, לא הסתכלו עליו. התרגלנו לחינם, אבל עכשיו נוצר איזשהו חשש, שבגלל שכדי לתת שירותים טובים, אתה צריך הרבה דאטה וזה עולה כסף, אז דווקא זה, זה שוב ייתן יתרון לביג טקים. אבל ממה שאתה מתאר, זה תמיד יהיה משחק כנראה, בין הגדולים והחזקים והעשירים, לבין התחרות שמציבים להם סטארט-אפים. ביעילות, או, שאתה... או שכן אתה חושב שיש פה איזשהו חשש, אולי שצריך רגולציה. תראה, עולם הבינה מלאכותית מאז ומתמיד התבסס בצורה מאוד מאוד חזקה על אופן סורס. שני הפריימורקים הכי חזקים לפיתוח אלגוריתמים של דיפ לרנינג של בינה מלאכותית, אחד נוצר על ידי גוגל וקוראים לו טנסור פלואו, והשני נוצר על ידי פייסבוק וקוראים לו פייטורג' וזה דברים שכבר, לא יודע, אולי עשר שנים עוד רגע קיימים בחוץ. שני המוצרים ספציפיים האלה, ועליהם נבנים מודלים, והכל תרבותית היה ממקום של אופן סורס. ואז קמה חברה אופן AI, מה היית מצפה שהיא תעשה? <laughs> Close, שתפתח מודלים, אופן, אופן AI, זה נשמע. אז היום המודלים, בעצם אופן AI היא הראשונה, החלוצה שהיום באה ואמרה, שלמען הבטיחות, ושאנשים לא ישתמשו במודלים האלה לרעה, הם לא פותחים את המודלים שלהם לאופן סורס, אלא משאירים אותם תחת API בצורה שהיא סגורה, שאתה צריך בעצם לשלם אה, לאופן AI, אה, וחברות כמו גוגל ופייסבוק ממשיכות להוציא את המודלים האלה, ולכן אני חושב שה... נקרא לזה, אם התרגלנו לאיזשהו מאבק בין אה, חברות גדולות לסטארט-אפים שמאתגרים ברמה הטכנולוגית, אני חושב שהיום הדילמה היא בין ה-open source ל-closed source. Mm -hmm. אה, אז יש לנו ב-closed source חברות... אה, כמו OpenAI, AI21, קוהיר אנטרופיק וחברות בסגנון הזה, איזשהו בין חמש... תן איזה, תחזור בבקשה על השמות האלה ותגיד איזה מילה אחת או שתיים עליהן. OpenAI, uh, כולנו מכירים, נכון? נדלג. כן. <laughs> <laughs> AI21, חברה ישראלית, ייסד אותם ששור, עם עוד uh, uh, שני מייסדים. בעצם התחילו ממוצר שכולנו מכירים שנקרא וורטיון ואחרי yeah, זה, זה הרחיבו את זה לבעצם פלטפורמה למודלי שפה גדולים אה, שהמודל המרכזי שלהם קוראים. אגב הייתה להם השקה גדולה אתמול, אתמול, אתמול שווה לבדוק את הסדרת מוצרים החדשה. מעולה, אה, אז זה אה, open AI ואז בעצם לפני שנה סביב סדר גודל ההשקה של ChatGPT, יצאו קבוצה של סטארט ועכשיו אה, AI21 קיימים כבר אה, כמה שנים טובות, 4-5 שנים. בשנה האחרונה פשוט קמו מבול של סטארט-אפים, והסיפור, זה לא סיפור, הדוגמה היא שכל מי שכתב את המאמר הראשון שבעצם התחיל את העולם הזה של מודלי שפה גדולים, הלך והקים סטארט-אפ. חלקם ב-open AI, חלקם הקימו את אנטרופיק, אדפט, ועוד ועוד ועוד, ועוד קרקטר AI, ובעצם יש עכשיו ארבעה-חמישה שחקנים שהם משחקים בעולם שנקרא Closed Source Foundation Models, שזה מודלים... פונדיישנל uh, שהם לא בקוד פתוח אלא שהם ניתנים על ידי פלטפורמות uh, שנותנת אותם בצורה סגורה זאת אומרת דרך API הן מרימות את התשתית ומאפשרות לך לדבר לקרוא למודל הזה uh, ולהטמיע אותו במוצרים ומהצד השני יש את החברות open source שבחברות או לא רק חברות open source את כל קהילת open source שבעיקר נתמכת על ידי פיתוחים שקורים uh, בחברות גדולות אבל גם חברות קטנות כמו stability AI ו-runwayML שזה סטארט-אפים, אמנם סטארט-אפים שגייסו די מהר מאות מיליונים של דולרים, אבל סטארט-אפים שהוציאו לשוק מודלים כמו Stable Diffusion, שהוא מודל היום Open Source לייצור תמונות, Text to Image, אחד המודלים המפורסמים שקיימים, אז יש פה איזשהו מאבק או דיבייט בין Open Source ל- Closed Source, יותר ממשהו בין חברות קטנות, סטארט-אפים חדשים וחדשניים, לבין הענקיות ה... עתק, כי בשני הצדדים יש גם סטארט-אפים וגם חברות אה, גדולות. זאת אומרת, כוחות השוק עובדים פה נהדר. אתה לא חושב שיש צורך באיזושהי רגולציה. אולי, ואם תוכל לומר לי מה דעתך על זה, וגם שניכם בעצם, אנחנו מודעים לנושא של... אמרנו שלא נדבר על אתיקה, אבל אה, כן אולי על אה, צנזורה. אני, רק, רק אתמול נתקלתי, אני חושב, בטיק טוק, באיזשהו ניסיון. אה, כל הזמן מציעים פרומפטים. כדי שיעקפו את הצנזורה, הצנזורה שאולי לא אה, אה, אתית, אבל אידיאולוגית. אה, וכל הזמן יש פאצ'ים חדשים. מה דעתכם על החתול ועכבר הזה? שאלה טובה, תראה, בסוף חברה... צריך רגולציה, לדעתכם. כרגע אני לא חושב שצריך רגולציה, כמו שאמרנו, שאני לא חושב שאנחנו מתקרבים למקום שבינה מלאכותית תשתלט על העולם. כל עוד אנחנו יודעים שמאחורי דברים מסוימים יש בינה מלאכותית, אז במובן מסוים כדאי לדעת איפה בינה מלאכותית, נקרא לזה, מעורבת בתהליך, וכשאנחנו מדברים ישירות עם בינה מלאכותית, כמו צ'אט GPT, אנחנו מבינים ש, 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 שאנחנו מדברים עם בינה מלאכותית ולכן לא נהיה מופתעים. אז, אז אני חושב שכל המערכות הגנה האלה, כן, אולי צריך אותן ברמה כזו או אחרת, אבל זה קצ יש עודף שיח ועודף התעסקות באיך מגנים על הבינה המלאכותית בעיניי. תנו לנו עוד איזה חמש שנים לחוקרי הבינה המלאכותית לעבוד, להתקדם עוד טיפה, אולי נגיע לנקודה שיהיה שווה לאזן את הדיון בין לקדם את הבינה המלאכותית, לשמור עליה או להגביל אותה. אני חושב שאנחנו עוד לא שם, וזה דיון שהוא קורה מאוד מאוד מוקדם ביחס לפרוגרס ולנקודה שאנחנו נמצאים בבינה מלאכותית. ביחס אנחנו... לפרוגרס, ת... תרתי משמע. כן, אנחנו צריכים אה, לייצר אימפקט, זה, זה השנים האלה. אני, אני חושב שתחום שאותי מטריד, שהוא בעיה שהוחרפה משמעותית בגלל הבינה המלאכותית, זה נושא של דיפ פייקס. אה, וזה מקום, אני חושב, רואים עכשיו כבר, אנחנו נמצאים לצערי במציאות שבה גם בישראל, גם בארצות הברית וגם במקומות אחרים, יש, אנשים כבר לא חווים את המציאות באותו אופן, עזוב את הדעות שלהם לגבי המציאות. הם לא, הידיעה שלהם על מה קורה בחוץ, מה הן העובדות, היא כבר לא אותה ידיעה. זאת אומרת, בעבר המידע היה מגיע דרך כמה ערוצי תקשורת מרכזיים, מה שהיה כתוב באנציקלופדיה היה כתוב באנציקלופדיה, מה שאמרו בחדשות, מה שאמרו בעיתון. היום זה לא ככה. היום כל אחד צורך את התוכן שלו ממקורות אחרים. עכשיו, וזה בעיה שדובר ברבות ברשתות החברתיות, היום אנחנו רואים את התוצאות שלה בהרבה מקומות בעולם, ובטח פה אצלנו, שזה מייצר גם קושי בתקשורת ברגע שלא מסכימים על מה הם בכלל העובדות. עכשיו זה הולך להיות מוחרף, בגלל שכבר אפשר לייצר, בטח הרבה אנשים ראו את הסרטון עם תום קרוז המזויף, ויש הרבה דוגמאות כאלה, אתה פשוט יכול לייצר כל בן אדם שאומר או עושה כל דבר שהוא בווידאו. כל מערכת המשפט מושתתת על ויזואלי, כל מערכת החדשות מושתתת על וידאוים ועל תמונות. קשה מאוד לדעת מה אמיתי ומה לא כבר עכשיו, ויש הרבה מאוד גורמים שיש להם אינטרס לייצר בלאגן מסוג אחר, מהסוג שדיברתי עליו קודם. ואני חושש שדיפ פייקס ישמשו, כבר התחילו, אבל ישמשו עוד יותר ככלי נשק בשביל לייצר בלאגן. פוליטי, ביטחוני ואחר וחברתי. אני חושב לא שיצטרכו להיווצר לי... כלים להתמודד עם זה, והאנושות, אתה יודע, המציאו אנשים, הם, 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 עשו סייבר התקפי, אז נוצרו חברות סייבר הגנתי. אנשים <אף> המציאו טילים שנורים ואפשר לייצר אותם בעלות נמוכה, אז מישהו בא והמציא את כיפת ברזל. מיש... לכל, לכל דבר ממציאים שוב את, את תזה, ה... תזה, תזה תזה תזה, תזה סינתזה, כן. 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 אבל, אבל אז... צריך לזכור שלכל מהפכה טכנולוגית, ואנחנו נמצאים באמצע מהפכה טכנולוגית ללא כל ספק, היה לה סיכונים. זאת אומרת, לא היו תאונות דרכים לפני שהיו רכבים, אה, ואפשר ב... לקחת את זה לכל... ברור, ברור. והמצאת האטום, וכל מהפכה טכנולוגית שהייתה באה עם סיכונים מאחוריה, חלק, יש אטום פורגוד, אם זה אה, תחנות כוח ודברים כאלה, שזה כנראה להבנתי הדרך הכי נקייה היום אה, לייצר אנרגיה. ויש פצצות אטום, וגם עם הטלפון שלנו שאנחנו מסתובבים איתו לכל מקום, יש פגיעה בפרטיות ויש אלף דברים שאפשר להסתכל על כל המהפכה טכנולוגית ולהסתכל על מה היתרונות שלה ומה החסרונות שלה, וכנראה מהפכות שהיתרונות לא גברו בצורה משמעותית על החסרונות, הם לא, הם לא החזיקו. ואני חושב ש, שבסוף צריך לשים את הדברים בקונטקסט, כן, יש פה פייק ניוז ויש פה פקצ'ואליטי פרובלמס וכולי וכולי וכולי, אבל אנחנו באיזשהו תהליך התאמה של האנושות. <אל> לאיך משתמשים ב-AI, זאת אומרת שלא כל מה שצ'אט GPT כותב לך הוא בהכרח נכון, ואתה לא יכול לישון תוך כדי שהרכב דרגה שלוש שלך מתריע לך על מכוניות לפניך, אלא אתה צריך עדיין להיות ערני, ואנחנו מבינים שיש מגבלות למערכות האלה, ואם לא נצליח לאמץ אותן בצורה הדרגתית תוך הכרת המגבלות שלהן, אני חושב שהן פשוט לא יתפתחו, ו... ונפסיד פה הרבה מהבנפיט של זה. אבל אני חושב ש שזה שקודם כל, חס וחלילה שלא ישתמע מהדברים שאני חושב שבגלל זה צריך לעצור את האינוביישן. זה כן, לשאלה שלך, האם בסוף תהיה רגולציה? אני מאמין שבסוף כן תהיה רגולציה, כי בכל הדוגמאות האלה, גם מהפכות תחבורתיות, כאילו מהפכות טכנולוגיות שיצרו שינוי בתחבורה, שינוי בייצור אנרגיה, האטום, יש עליו רגולציה. הנסיעה באוטו, יש עליה רגולציה וגם במטוס. אז גם... גם פה תהיה בסוף איזושהי רגולציה. האם הרגולציה... רגולציה גם יכולה לחנוק. אתה רואה למשל בתעשיית הקריפטו, רגולציה מסיבית ומטורפת, שאפשר לעשות פרק שלם על הסיבות אליה, mm -hmm. יוצרת איזשהו חנק על התעשייה. במקומות אחרים, כשהיו בעיות זכויות יוצרים, שכמעט מנעו מיוטיוב להתפוצץ, אולי היום כל עולם התוכן היה נראה אחרת לגמרי. בסוף מישהו החליט שם, לקח החלטה בעיניי נכונה, שיש פה... צריך להתייחס אחרת לזכויות יוצרים בעולם החדש הזה שנוצר. גם ב-AI יצטרכו, אני חושב, למצוא את המקומות שבהם יש צורך ברגולציה, בעיקר סביב פרטיות, אולי גם סביב דברים כמו מה שדיברתי עליו, אבל לא תמיד הפתרון הוא ברגולציה. אני מאמין שהרגולטור, לפעמים השוק החופשי יודע לפתור יותר טוב מהרגולטור, ולפעמים יש בעיות של כשל שוק, שבהם הרגולטור כן צריך להתערב. במקרה הזה של למשל של דיפ פייקס, אני מאמין שהפתרון הוא לא רגולטורי, הוא פתרון שיבוא מתוך פלטפורמות כמו טוויטר, פייסבוק ואחרים. מתוך חברות ספציפיות שימצאו פתרונות לדברים האלה ולהצליח להבין איזה תוכן נוצר על ידי אנוש ואיזה תוכן הוא מהונדס, הוא מג'ונרת. אז זה דו דו דווקא מקום שקונסרן שהוא אחד הגדולים בשבילי בתחום, אבל הפתרון אליו הוא בעיניי לא רגולטורי. Mm -hmm. אבל אני כן חושב שיהיו מקומות שהרגולציה תלץ להיכנס, ואני חושב שהם יהיו מקומות שנוגעים בפרייבסי באופן זה או אחר. אם אתה יכול להרחיב פה, כי אתה אומר אולי כנראה יעשו, יצטרכו לעשות, אבל ככל הנראה... אם תהיה שיבה של ועדת כנסת בנושא, הזמינו אתכם לשאול, גם שתסבירו וגם שתמליצו מה לעשות. אז אתה יכול לקחת את זה צעד אחד קדימה ולהגיד מה היית ממליץ אם היו שואלים אותך איפה כדאי להתערב, איפה לא כדאי להתערב. שמע, אני לא בטוח שיזמינו אותנו לכנסת במצב הנוכחי, אבל אם היו שואלים אותי, אז אני חושב שנתתי דוגמה. הייתי נותן, אני מעדיף באופן, בתפיסה שלי, לתת לשוק החופשי, לייצר, אה, לייצר את הפתרונות לבעיות שהוא מייצר. מתי זה לא עובד? בדרך כלל במקרים שיש לך אה, negative externalities, כלומר איזה שהן עלויות שנוצרות, אה, שמי שמייצר את העלויות השליליות האלה לחברה... לא נענש עליהם, למשל מפעל מזהם, שמייצר אנרגיה באיזשהו אופן, מייצר שפכים, שופך את השפכים לנחל שבסוף הולך לים ופוגע בכל ההולכים לים. הוא לא נענש על זה בשום, בשום צורך ופה זה מקום שהרגולטור בחברה מתוקנת צריך להתערב בו. מקומות שבהם יהיה לך רשת חברתית שבה הכל קורה עם דיפ פייקס. ו... אז א' לפחות שתהיה רשת שזה הייעוד שלה, אבל במצב שבו אנשים מצפים לקבל אמת, ובסוף הם שהם לא יכולים לסמוך על כלום. אני מאמין שעל בסיס כוחות השוק, הפתרונות האלה יצוצו מתוך חברות, וזה מקומות שהייתי ממליץ לא להתערב בהם ולתת לשוק לייצר. איפה כן, תשמע, היה, היה, היה שינוי עם uh, הסיפור של GDPR וסיפור של פרייבסי של... Uh, יוזרים, הרבה, היה המון ביקורת עליו בזמן אמת, יש חלקים בו שהם לא באמת הוכחו כאפקטיביים, אבל בגדול, אני חושב שזה דבר טוב שהפרטיות של אנשים מוגנת יותר משהיא הייתה לפני כמה שנים, עם, עם זה שזה לא מושלם. כן. אני חושב שבתחום הזה הייתי ממליץ לבדוק, כי אנשים מדברים עם המודל, זה דרך אגב, זה גם בעיות של אנטרפרייז, זה לא רק בעיות פילוסופיות או של צנעת הפרט, יש המון ארגונים שהיום מודאגים מזה שהמנכ״ל שלהם, מדבר עם ChatGPT כדי לקבל תשובות לשאלות, בלי להבין שאת כל המידע הזה, הוא בעצם שופך שבעצם עכשיו זה מידע שזמין לכל העולם דרך ChatGPT באופן זה או אחר. Mm -hmm. אבל אז אני חושב שהעולמות האלה של פרייבסי uh, ושמירה על מידע, uh, יצטרכו מתישהו לקבל טיפול. אותי שכנעת. אתה רוצה עוד לומר משהו בנושא? לא, שאלה מעניינת, אבל בואו, עוד שנה-שנתיים, אני חושב שזה יפה נכון להתעסק בה. שאלה... זה דרך אגב נכון לגבי רוב הדברים פה, אני כאילו עניתי קודם שיש בלאגן, הזמן עכשיו הוא זמן שבו צריך לקחת בערבון מאוד מוגבל את כל הפרדיקציות, זה נכון תמיד על פרדיקציות, אבל בואו נגיד, אם תצפה עכשיו מה יקרה בתעשיית המובייל, אם תצפה עכשיו מה יקרה בתעשיית הנשק, אתה יכול לייצר איזשהם פרדיקציות הגיוניות. פה, עכשיו הייתה את רעידת האדמה. כן. והיא ביאבעה מתחת לפני שטח הרבה שנים, והמון חוקרים, ואנשים כמו אנשים שעובדים בדסי, והמון אנשים מוכשרים ואחרים, עובדים המון שנים. עכשיו היה את הפיצוץ, עכשיו העולם מתחיל להגיב לזה, האבנים, עוד לא, האבנים הגדולות עוד לא הסתדרו במקום. וזה הדברים שנצטרך uh, ל... לראות אותם בטח במהלך כמה שנים הבודדות הקרובות, לפני שנוכל להבין קצת לאן זה הולך. יש לך, בהמשך ממש לנקודה הזאת שעכשיו דיברת עליה, יש, יש לשניכם איזושהי המלצה בתור מי שקוראים את ה... רואים איזה מכלול מאוד גדול ליזמים, לאיזה, באיזה כיוון כדאי להם להתעניין, כדי שהם יוכלו לייצר את הרעיון הבא ש... לא יחזור על עוד מה שכבר כולם עושים היום. אפילו אם זה לא, אני לא אומר שתיתן רעיון לסטארט-אפ, אבל כן איזושהי הכוונה שאתה יכול לתת רעיונית על מה לחשוב, במה, במה להתעניין. אפילו להגיד, להמליץ על איזשהו ספר או הרצאה ששמעתם שתפתח את הראש ליזמים ו, ותיתן להם את היכולת להבין דברים בצורה טובה יותר כדי שהם יבואו עם הרעיונות הבאים הטובים והמתאימים. אני, אני חושב שזה... אי אפשר לנצח אותך בלהיות אתה. אם אתה הולך אחרי משהו שיש לך עליו פאשן מטורף, זה המקום שיש לך בו סיכוי קטן, אם תהיה מספיק מפוקס ותעבוד מספיק קשה, להיות הכי טוב. כן. אם תלך אחרי העדר, אתה תמצא אצלך חלק מעדר. ואם תזוז לאיפה שכל הלהקה זזה, תמצא את עצמך כמו עוד איזה דגיג בלהקה. Mm. אם, אם תפנה לאזור שלאו דווקא הוא באזרחים, אבל... יש בך בו איזשהו passion, אז יש סיכוי שיהיה לך את הדרייב ואת הסקרנות האמיתית ואת הרצון לחפור בו עוד לייר ועוד לייר ועוד לייר. וכשאני מדבר על החברה הזו, אקסודיגו שהזכרתי, של לחפור ולראות מה יש מתחת לפני השטח, אף אחד לא מתעסק בזה. כי הילדים לא מגיעים בבוקר לגן ושואלים אותם מה אתה רוצה שתהיה גדול, אני רוצה לנתח מה יש מתחת לאדמה. זה לא נפוץ. אז... דווקא לחפור באזורים האלה שלך יש איתם איזשהו סיפור אישי, משהו בחיים שלך זרק אותך לאיזה נישה נורא ספציפית ועניין אותך, שם תחפור בהתעלמות ממה שקורה בחוץ. אנשים שהלכו ולמדו במכון ויצמן קריפטוגרפיה למצא, לפני שהמציאו את הביטקוין, לא דמיינו שהדבר הזה יזרוק אותם לתחום שגם האפשרויות הכלכליות והיכולת להשפיע על החברה בהם היא כל כך עצומה. אני חושב שזה מאוד נכון גם פה. ולחיים בכלל. ולחיים בכלל. כש, הנה, תראה, זו שאלה, שאלה ש... טובה, אני קודם כל מאוד מתחבר למה שיונתן אמר. זה צריך להיות משהו ששלך, ואני חושב שאנשים נמצאים באיזשהו שני סטייטים בדרך כלל. בסטייט שהם מחפשים להתחיל את הסטארט-אפ, או שהם מחפשים את הצעד הראשון בקריירה שלהם. אני מאוד מאוד מאוד, מאוד תומך בלימודים אקדמיים, מאסטר, דוקטורט וכולי, ואם צריך לכוון ברמה הטכנולוגית, אני חושב שמה שאנחנו רואים עכשיו, זה לא באמת, באמת, באמת AI. זה לא באמת בינה מלאכותית, מה צ'אט ג'יפיטי יודע לעשות? הוא יודע להגיד לך מה תהיה המילה הבאה, ואז בצורה שנקראת אוטו-רגרסיבית, אחת אחרי השנייה הוא מייצר לך משפטים שיש בהם איזושהי לוגיקה כזו או אחרת שמושתתת על הדאטה שהוא, שהוא למד, אבל זה עדיין מאוד מאוד מוגבל, נקרא לזה, בבינה שיש mm -hmm. בתוך הדבר הזה, ואני חושב שהפריצה הבאה בעולם הבינה מלאכותית, היא תהיה מתחום שנקרא reinforcement learning, למידת חיזוקים. שהוא תחום שיש מעט מאוד, מאוד חז... חברות שהצליחו להביא אותו מהעולם האקדמי לעולם התעשייתי, לעולם המסחרי, וזה זמן טוב ללכת, ושכולם עסוקים במודלים, במודלי השפה הגדולים האלה, וטוחנים שם את העוד 0.1% בשביל לפרסם אותם, ללכת לאיזה משהו שהוא טיפה אחר, קצת כמו הדוגמה שיונתן נתן, לחקור ולהתעמק ולהת... בעולמות שזה... אני באמת מאמין שזה העולם הבא, ושאלת אם לראות או לקרוא משהו, אז הסוג האלגוריתמים האלה זה מה שהניע את AlphaGo, שזה המנוע של DeepMind, שהיא חברת בת של גוגל, שניצח את אלוף העולם במשחק Go, במשחק השולחן Go. אני לא יודע אם עדיין יש, אבל היה סרט מעולה בנטפליקס על זה. היה סרט, נכון, אז אמרת על על לראות מעולה. עוד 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 מעולה. מעולה. הסרט הזה הוא פותח את הראש בצורה... מדהימה. ולא רק על טכנולוגיה, בכלל. לא רק על טכנולוגיה. על ההבדלים בין שחמט לגו, ומי שלא מכיר את המשחק הזה. אני אומר, ללכת לצפות בסרט, ואז לחשוב אם רוצים לעשות מאסטר דוקטורט ב-reinforcement learning. אני אומר את זה כי בדרך כלל זה נתיב מחקרי, צעדים ראשוניים, מחקרים, בשביל לבחור את הכיוון שלך עוד לפני שאתה חושב איזה סטארט-אפ גדול תקים ותשנה את העולם, צריך לבחור איזשהו תחום. תודה רבה, יונתן יונתן גייפמן, יונתן סלע. תודה לך, היה תודה. המון תודה, ונתראה. מעולה.